וסייעתא דשמיא סימרי שמר ד סעיף ג. בשיעור הקודם למדנו איזה פתילות אין להדליק בהם נרות שבת. כיוון שהשמן לא נמשך בהם והם לא בוערים טוב, שמו יתה. כעת נלמד באיזה שמנים אסור להדליק. אז יש כאן שתי רשימות, הרשימה הראשונה זה שמנים שלא נמשכים אחרי הפתילה ושוב החשש הוא שבאמצע שבת הוא יתה את הנר והוא יתחווה משום האוויר אחר כך נראה עוד שתי סוגי שמנים שיש בהם טעם אחר למה לא להדליק בהם. אומר המחבר אין מדליק נר לשבוס, אלו משמן הנמשך אחר הפסילו. ולפי כך, אין מדליקים בזפת ולא ייבש עבו. אומר המשתבר שהוא מניחם בנר וייתן לה פתילה בתוכם כמו שעושים בשמן. אבל אם הוא עושה נר שעבה שהוא מדביק שעבה על פתילה כמו שאנחנו עושים, נראה בסביב ז שמותר. המשתבר הוא מוסיף גם לא מדליקים בשמרי שמן כי זה אב, זה סמיך ולא נמשך היטב אחרי הפתילה. ולא היא בשמן העושה מצמר גפן, ולא היא בעליו, ולא היא בחי לב, כל אלה לא נמשכים אחרי הפתילה. שומן הבהמה שקשר לאכילה הוא גם כמכלל חי לב, שאסור באכילה, זה אותו דבר לגבי זה. לעניין חמאה, יש לעיין. אך לפי מה שידוע אמר המשתבור, שהדרך להתיך את החמאה והשומן לפני שמדליקים בו, יש עצה, שייתן בתוכה מעט משמנים הכשרים, שאז ודאי אפשר לה, להכשיר את זה אפילו אם זה היה מהשמנים הפסולים, כמו שנראה בסעיף בכל מקרה, לכתחילה טוב להיזהר מלהדליק בהם בחמאה ובשומן, אם יש לו שמנים אחרים. כי לפעמים נשאר בכוסית, בנר, שומן, שזה בשרי, ונותן חמאה. הוא מדליק את זה, אז הוא מבשל את השיריים של השומן עם חמאה. הוא עובר על איסור בשול בשר וחלב, גם על איסור הנאה מבשר וחלב הוא נהנה מהאור. אלא אם כן מדובר בשם בשומן של עוף, שבשומן עוף, אז אין איסור בשול והנאה, רק איסור אכילה. האם מדובר בשומן של בקר, לא כדאי לי לעשות זאת אם יש לו שמנים אחרים. ממשיך המחבר, עוד שתי סוגי שמנים שאסור מטעם אחר להדליק בהם, וכן אין מדליקים בעיטרון, אבל הלוחם מסביר, אחרי שיוצא הזפת מן העץ, זהב ממנו על ידי העור או על ידי חימום, פסולת צלול קשה ונקרא יתרן. אומר המחבר, מפני שרי חוי רע וחששו וחש... חז"ל ויניחנו וייצא ויאכל מקום אחר, וחובה לאכול בשבת אצל הנר, עיקר הסעודה תלויה באור הנר. נר הוא עיקר עונג סעודת שבת. עוד שמן ולא בצרי זה שמן אפרסמון שיש לו ריח מאוד טוב, מפני שראי חוי נוידף, שמו יסתר על פיק ממנו, הוא יוציא קצת מהשמן שבנר, ונמצוא מיסחיה משום מכבה, שם הוציא שמן מהנר חיה משום מכבה. המשתבר מביא עוד טעם אחר מהגימורי שמן צרי הוא עף והוא נדבק בכותלי הבית ומבעיר את הבית, ואדם בא לממונו ויבוא לכבוד בשבת. כותב מגנרו מזה אפשר ללמוד שלא יסתום את התנור בעצים. שמא הם ידלקו ויבואו על חילול שבת על ידי זה. ונעבור לסעיף ד'. הטבע של השמנים שפירטנו בשיעור בסעיף הקודם, החלק הראשון של הסעיף, שלא נמשכים, שאם מערבים בהם קצת שמן מהשמנים הכשרים, אז זה כן נמשך, הוא מושך כבר את הכל. בכל זאת, אומר המחבר, אפילו נוסן מעט שמן זייס. לאו דווקא שמן זית, אומר אבירלוכה, אלא כל שמן כשר הוא מועיל. משמנים אלו שאינו נמשוכים ועוז נמשוכים, בכל זאת אין מדליקים בוהם, גזרו שמא ידליק בפסולים לבדם. אבל אם היה רובו משמנים כשרים, הם יהיו מהפסולים, זה בטל ברור ומותר להדליק. ונעבור לסעיף ה'. למדנו שבחלב לא מדליקים, אבל אומר המחבר, מה קורה עם חלב מהותך? שהטיחו אותו באש, אז הוא נהיה נוזלי, וקרבי דוגים. אפילו שזה נמשך אחרי הפתילה, אין מדליקים הם, בחילא מותר בין אם חיממו אותו, בין אם הוא כך יצא ימי הבהמה, בין קרבי דגים שהטיחו אותם, אין מדליקים בוהם. גזירה שמא הוא יבוא להדליק בינו מאותך. אומר המשתבר שמן צלול שעושים מגלגל עינו של דג או מבשרו, מותר אפילו בעין. אבל אומר המחבר, ואם נו שם הם, אם הוא עירב בחילאו המאותח או בקרבי דגים, מעט מאחת משמנים שמדליקים בהם, מותר להדליק בהם, כי כמו שאמרנו, מעיקר הדין היה מותר להדליק בחלב מורתח, כי הוא נמשך אחרי הפתילה שפיר אלא שהחכמים גזרו, אוטו שאינו מורתח, כשהוא בתערובת, זה כבר גזיר לגזיר, זה לא גזרו. המשתבר מביא מהראשונים שזה היה דווקא לפני שנקרש, אחרי שנקרשו, אסור גם אם הוא עירב בו שמן כשר. סעיבוב, שר כל השמן הם חוץ מאלו שפירטנו, <coughs> מדליקים בהם. ומכל מקומים שמזייס, מצווה מן המופחר, הכל נמשך, אחרי הפתילה, יותר מכל אלו. ואם אין שמן מצוי, מצווה בשער שמנים שאורם צלול, והם קודמים לנר שעבה. השמן זית, אחר כך שער שמנים, אחר כך נר שעבה, ונר שעבה קודם לנר של חי לב, דאורה, של שעבה, צלול ויפה. אומר המשתבור, נראה לי דקוזי, לפי עניין הנר. בנר שלנו שקוראים סטארין, גם בזמננו יש נרות לבנים כאלה, שצלול בוודאי יותר מן השעבה. ואינו רגיל לעטות בו אפילו בחול, זה עדיף מנר שווה, ואולי הוא גם עדיף מכל השמנים, כי בזה אין חשש שיבוא לעטות, דהיינו אפילו עדיף משמש זית, כך ביאר גם מוישה פיינשטיין. כמו שמובא כאן, <coughs> וכן נהגו בית החזון איש והסטייפלר להדליק בנרות רגילים, ולא בשמש זית. אבל של שולחון כותב שהמנהג בציסרון משנים קדמוניות להדר ולהדליק את הנר שמברכים עליו משמש זית, משום כבוד הברוכה, וגם מחוץ לארץ. ראוי שידליקו בשם הזית, וכך גם כותב בכף החיים, וכך נהג והוראה הגרי של ישיב. הגרי של ישיב סובר שמעיקר הדין יוצאים לידי חובת הדלקת נורות שבת גם בהדלקת נורת פלורוסנט שהם בחוט לוהט, כיוון שאפשר להשתמש לרוא, לא צריך דווקא אש. מעיד ארדס הגשה זרבוך בבירור לציון, שבהדלקת אור שמופעל די פנס או מצבר, שכוח החשמל מונח בתוכו, יוצא די חובת הדלקה. אבל לא יוצא די חובת הדלקה בהדלקת אור שמופעל די זרם חש כי זה נחשב כמי שמדליק בלי שמן. רם ניסים מסתפק בזה. למעשה בזמננו, אף שעיקר האור מהחשמל, כותב האיגרואיס מוישה שחובה להדליק נורות שבת, כיוון שזו הייתה תקנת חכמים, כיוון שבזמנם לא היה אור כזה, וגם כיום יש חשש רחוק שיכבה החשמל. דעת סגשה הזויר במגריש אליאשי, שראוי לו לסמוך רק על תאורת החשמל, על אש להשתדל לקיים את המילה להדליק נרות. שבזה ניכר שמדליקים לכבוד שבת, אבל לכתחילה, כיוון שזה עיקר התאורה, החשמל, תדליק האישה גם את נרות השבת וגם את החשמל, ותברך על שתיהם. או שהיא תדליק את הנרות, או והבעל ידליק את החשמל, גם זה דולק, אז לכבוד להדליק מחדש. דאס רב ניסים קרליץ', לכתחילה תדליק את הנרות דווקא במקום שייהנו מהם, על השולחן או קרוב אליו, אבל אם אפשרות כזו, אז תדליק גם את החשמל לכבוד שבת, וכך היא תוכל לברך גם על ההדלקה של הנרות. וכאשר מדליקה גם את החשמל לכבוד שבת, כותב הגריר של ישיב, שאין הבדל אם מדליקה קודם את הנרות ואחר כך את החשמל ומברכת, או את החשמל ואת הנרות ואחר כך מברכת. הרב ניסים קרליץ מובא כאן לא מדויק, בחוט שוני הוא כותב, שלא נחשוב שיש עצה שיכבו את החשמל ותדליק את הנרות בעוד החשמל כבוי, ואחר כך החשמל נדלק מעילה ועד שעון שבת או עד מישהו אחר, זה לא מועיל, כיוון שמדליקה במקום שעוד מעט הולך להיות חשמל, זה כאילו שמדל בלומפ אש שניזונת מגז כותב החזוני שאפשר להדליק ולברך על הדקה הזו ברכת הנרות. עד כאן הדף היומי.